התכנסנו כאן הערב לחנוך, להזכיר את בוגרנו האהוב יוסף אחיטוב, זיכרונו לברכה. יוסף למד כאן כאחד התלמידים מן המניין, על אף שליוסף היו קשיים משלו עוד מגיל הילדות, ויוסף השתלב כאן באופן מופלא עם הבחורים כאחד התלמידים הרגילים. הנקודה המעניינת היא שהוא לא דרש אף פעם הנחות. מה שעושים גם הוא עושה. הדבר בא לידי ביטוי בצורה הכי הכי משמעותית, שגם כשיצאנו לטיולים, אני זוכר באחד הטיולים בצפון שהוא התעקש לצאת, והוא התעקש ללכת את המסלול, היה באיזה בדיה, אני כבר לא זוכר איפה, הוא התעקש ללכת את המסלול למרות הקושי שלו, ו... כמה חבר'ה נצמדו אליו, הלכו איתו בכסף שלו. וכך הוא התמיד גם בשלב השירות הצבאי של החברים שלו, אז הוא הלך לעשות שירות לאומי באחת החממות בצפון, בטבעון זה היה, בטבעון. גם הוא רצה לשרת כאחד החברים שלו. וכשהחבר'ה חזרו מהצבא, הוא גם חזר. וככה הוא היה ממש חלק מהחבורה. אבל אני חושב שנקודה שחשוב ללמוד ממנו ושלמדנו ממנו, אמרו שבן שמעון מהצבא, אני יודע. אחת הנקודות שלמדנו ממנו זה העקשנות שלו, שזו תכונה יהודית, העקשנות שלו ללמוד כאחד הבחורים. היה לו קשה, קשה מאוד בריכוז, חוץ מהפן הפיזי שהיה קשה לו, אבל גם בריכוז היה לו מאוד קשה. והוא התעקש להיות גם בלימוד כאחד התלמידים. המדרש תנחומה בפרשת נוח, על הפסוק אלה תולדות נוח, אומר כך: כך פתח רבי תנחומה ברבא ואמר, שלמה המלך אומר במשלי, פרי צדיק עץ חיים ולוקח נפשות חכם. אמר רבי יהודה, בשעה שהאדם מסתלק מן העולם בלא בנים ומיצר ובוכה, אומר לו הקדוש ברוך הוא, למה אתה בוכה? מפני שלא העמדת פרי בעולם הזה, יש לך פרי יפה מן הבנים. אמר לפניו ריבונו של עולם, איזה פרי שהעמדתי? אמר לו הקדוש ברוך הוא, התורה שכתוב בה פרי צדיק עץ חיים. בנים אינו אומר, אלא פרי צדיק. וכן תולדותיו של האדם, אילו מעשיו הטובים. מי שראה את הלימוד שלו, מי שראה את העקביות שלו, הרבה הרבה יכולנו לקחת דוגמה מה יכול להספיק האדם, מה יכול לעשות האדם, גם כשיש לו קשיים. וזאת התורה שממנו אנחנו לקחנו. לכן אין יותר מתאים מלהנציח באמת את יוסף ז"ל בזה שאנחנו בזמנו בעידוד של המשפחה, של קבוצת בחורים מהמחזור שלו, שיש לנו כאן כמה מהם, שגם עזרו בתרומה לדבר, אנחנו חידשנו כאן את כל הספרייה הזאת, כל הארונות כאן וחלק מהספרים, ואחר כך גם השיפוץ שעשינו שם,
והחלק השני של הספרייה שנמצא בקרוון, שגם הוא ברובו ארונות חדשים וריבוי של ספרים, כך שהלימוד שכעת קיבל יותר שדרוג, הוא כפי שאומר כאן המדרש תנחומה, זה תורתו של האדם. לכן באנו היום לומר תודה למשפחה ולנציגי החברים על זה שעזרו לנו ביכולת להגדיל תורה ולהדירה, וביחד עם זאת אנחנו משלבים גם עוד הוצאת שני חלקי ספר שעוסקים גם בעולם התורה שבעל פה בעזרת השם בהמשך הערב. אז הרבה תודה למשפחה, והלימוד שילמד בספרים כאן, כמובן שזה מי שחזל דורשים על הפסוק דובב שפתי ישנים, שכשלומדים תורה של מישהו אז שפתיו דובבות בקבר, אז נקווה בעזרת השם שהלימוד תורה שיעשה בעזרת המימון, בעזרת היכולת כאן ללמוד יותר, יהיה לעילוי נשמתו, שיהיה לעזרת השם ללימוד לטובת משפחתו הקרובה והרחוקה ולכל עם ישראל. אנחנו נבקש עכשיו, עוד נקודה חשוב לציין, שזה לא רק שיוסף למד כאן, זה חמול השלמה שלמדה כאן, זה גם עוד אח וגם עוד שני חתנים, נכון? נמצא כאן, צמח נמצא, אחד בצפון, בגבול שם, כן. טוב, אז חמולה של ארבעה תלמידים בישיבה, בהחלט התורה מחזרת על אכסניה שלה. אז נבקש מבועז, בכבוד. ערב טוב, יש פה שתי סיבות שאני מוכן לדבר פה. אחד זה כי הרב שלמה ביקש, והסיבה השנייה זה כי ביקשו ממני לדבר על יוסף קצת, אז זאת הזכות ואי אפשר לסרב לדברים האלה. ברשותכם, אני אקרא מן הכתוב כי אני לא איש של דברים. לא יש דברים אנוכי, אבל כשמגיעים לכאן, אי אפשר להיזכר בתקופה בה היינו לומדים, מדברים, שרים וצוחקים וחיים כאן את חיינו בישיבה, כשהישיבה היא חיינו, זה ביתנו. זכינו ללמוד כאן בשמחה, אהבת חברים, ויוסף היה ועודנו עד היום חלק מאיתנו, חלק מהחבורה. מעולם שום דבר לא היווה מכשול עבורו. הוא תמיד ביקש להיות כמו כולם. מעולם לא ביקש הקלות או התחשבות בגלל המגבלות שהיו לו, ואף התעלה על כולנו בהבנת ערכם של כל דקה ודקה, כל רגע ורגע של לימוד, על כל עזרה ועשייה לזולת. בחיים הקצרים הוא הספיק כל כך הרבה בזכות הבנה והכרה זו שליוותה אותו תמיד, וכולנו למדנו ממנו שהוא גדול על ניצול כל רגע בחיים והבנת ערכם של כל רגע ורגע. עד היום עדיין כואב לי מהמכות שהוא נתן לי כשישבתי ולמדתי איתו חברותה והעזתי את בזבז רגע ממנה. הדברים שסתם בענייני העולם הזה, אבל הלימוד עכשיו לומדים וזהו. יוסף, היית חבר נאמן, תמיד דאגת לכולם, שכולם יהיו יחד, לא ביקשת שום דבר לעצמך. העיקר שכולם יהיו שמחים ומרוצים, וזה מה שהיה משמח אותך. הצבת לעצמך מטרות, היית מכוון אליהם כל חייך, בלימוד, בעשייה, בעבודת המידות וגם בהתמודדות הפיזית שלך. תמיד דאגת לכולנו, וגם אחרי שסיימנו את הישיבה, היית מתקשר מברר משהו עם כל אחד ואחד, ושמח מאוד להיפגש ולדבר ולשתף חוויות. שמח בשמחותינו ועצוב בכאבנו. דמותך ואישיותך הולכים איתנו, כל אחד במקום ובחייו הפרטיים, ודורשת מאיתנו להיות טובים יותר, לא לוותר לעצמנו, להיות חברים נאמנים, אנשים נאמנים, ולהציב מטרות ויעדים ולא לוותר עד שנגיע אליהם. אנחנו מצטערים מאוד שאינך עוד כאן איתנו, אבל דמותך הולכת איתנו תמיד. בימים לא פשוטים אלו לעם ישראל כולו, אנחנו מבקשים ממך להיות מליץ טוב ויושר מול בורא העולם על כולנו ועל כל עם ישראל, כמו שהיית גם בחייך, שנזכה במהרה להיגאל ולשמוע, להתבשר בשורות טובות, ישועות ונחמות. בהזדמנות זו, רוצה לברך גם בשם השיעור את הרב שלמה להוצאת הספרים החדשים. יהיה רצון שכל מעיינותיך ימשיכו ויפוצו חוצה, כמו שהם עד היום, לכל בוגרים.
ניסים, בכבוד. יש לכם מישהו זה? זה סיום בספר. סיום בסדר. סיום בסדר נזקים בשניות. לא. אז שלום כולה. אני אלעד, אני גיס של יוסף, נשוי לחבצלת, אחותו. בוגר הישיבה גם, אני מחזור יוד. יוסף היה מחזור ח', אז מי ש... אני אדבר בעיקר לחבר'ה הצעירים שהם לא מכירים, כי זה חשוב גם לכל הסיפורים שאנחנו מספרים פה, זה כאילו ברור לנו שלומדים מיוסף מוסר וכמה הוא התאמץ וכמה אנחנו צריכים להתאמץ. אז יוסף הגיע לפה, הוא היה מחזור ח' של הישיבה לדעתי. שנה אחריו נתנאל אחיו שצעיר ממנו בשנה הגיע אחריו לכאן. שנה אחרי זה חבצלת שצעירה מנתנאל בשנה הגיעה להיות בת שירות פה. אני באותה שנה גם הגעתי להיות פה שיעור א', אחרי הצבא והכל, אחרי שחזרתי מהצבא בשלב השני בהסדר, אז חבצלת ואני התחתנו. אז היה פה בעצם רצף של שלושה אחים, שלוש שנים אחד אחרי השני, שיוסף בעצם הוביל את הדרך והם באו אחריו. ככה יצא, ככה התחתנו ברוך השם, וזה הקשר החזק של המשפחה לישיבה. בהמשך כמה שנים אחרי זה, בשידוך של הרב ניר צוברי לדעתי, אז גם חנה עוד אחות התחתנה עם בוגר הישיבה אורי לוין. אז יש לנו מינה כל שנה לעשות סיום סדר משניות בהזכרה. אני אקרא את המשנה האחרונה, אני אחבר את זה למשהו שקצת מתחבר לי מסף, אז מסכת תוריות. כהן קודם ללוי, לוי לישראל, לישראל לממזר. המשנה מדברת פה על עניינים כלליים, רווח או כבוד, כן? סדר הקדימות של, מבחינת הכבוד ממש. אז כהן קודם ללוי, לוי לישראל, ישראל לממזר, ממזר לנתין, נתין לגר, וגר לעבד משוחרר, המתי בזמן שכולנו שווים, אבל אם היה ממזר תלמיד חכם וכהן גדול עם הארץ, אז ממזר תלמיד חכם כהן לכהן גדול על עם הארץ, אומר פה בפירוש שנאמר יקרה היא מפנינים, אז יקרה היא התורה מכהן גדול שנכנס לפני ולפנים. בעצם אם אני מחבר את זה אלינו, הרעיון הוא פחות חשוב, לא פחות חשוב, גם חשוב תנאי הפתיחה של האדם, אבל הנתון המכריע הוא מה הוא עושה עם תנאי הפתיחה. אז שוב אני מדבר בעיקר על החבר'ה שלא הכירו את יוסף. אנחנו מדברים עליו, אנחנו מדברים פה על בן אדם שלקום בבוקר, להתלבש ולצאת מהבית, זה אתגר בערך כמו בשבילנו עכשיו לחצי יום עבודה, כן? זה מתיש ברמות עד שקושרים את השורחים ועד שמתלבשים ועד שמתארגנים ומגיעים עד לבית כנסת לתפילת שחרית. אז לי יש שני סיפורים קטנים, אני לא אעריך. שני סיפורים קטנים בתור תלמיד, לא הייתי קשור למשפחתית ליוסף, בתור בחור פה בישיבה שהכיר אותו, אז הייתה תקופה נורא קצרה שקבעתי איתו חברותה, וליוסף הוא היה קורא מאוד לאט, כחלק מהמצב הגופני שלו. ואני הרגשתי כמה מאמץ אני צריך להשקיע, ואני הייתי לומד באותה תקופה, הייתי לומד טוב ברוך השם, אבל כמה מאמץ אני צריך להשקיע כדי, וכמה סבלנות, כי זה הרבה יותר קשה ללמוד 10 דקות משנה אחת, מאשר ללמוד ב10 דקות חצי עמוד גמרא, כן? זה הרבה יותר מאמץ ועבודה הרבה יותר שחורה, הרבה יותר קשה. אז אני זוכר כמה אני היה לי קשה, והמחשבה, ככה הוא עושה יום-יום. יותר חזק, אוקיי. וסיפור שני, פעם אחת אני גרתי בחיפה ויוסף בקריית טבעון, אז נסעתי איתו ביום שישי, אני חושב, לשבת חופשית, פעם בשלושה שבועות, לא יודע מה קורה היום. פעם בשלושה שבועות, שבת חופשית. נסענו ביחד, ואז עזרתי לו לקחת את התיק, להכניס אותו בלמטה של בתא המטען של האוטובוס, ואיזה סיפור זה, ולוודא שהוא עולה כמו שצריך על המדרגה, אז חשבתי, רגע, הוא עושה את זה כל פעם לבד.
אני פה, הרגשתי כזה, וואו, איך אני עוזר לו, ואז חשבתי לעצמי, רגע, הוא עושה את זה לבד כל פעם, ואני כאילו מרגיש גיבור גדול עכשיו. אז כן, אז הוא באמת היה גיבור. אז שוב, אותה נקודה תמיד, אנחנו לוקחים ממנו המוסר, כמה אתה יכול לעשות, בלי להתלונן ובלי להתחשב בתנאי הפתיחה שלך. אוקיי, אדרן הלך סדר מזיקין ואדר חלן, דעתן הלך סדר מזיקין ודעת החלן. לא נתנשם מנך סדר נזיקין, ולא תנתנשם מנה, לא בעל מעדן ולא בעל מעדעתה. הערב נאדוני אלוהינו, נדברת אותך בפינו ופיות עמך בישראל. בני כולנו, אנחנו תצאים, תצאים עמך בישראל, כולנו יהודי שמך ולדונת אותך לשמה. מאויבת החכמנו מצוותך, כי לעולם היא לי. יהי לבי ותמים חוקיך, למען לא יבוש, לעולם לא אשכח פקודיך, כי בעם חייתני. ברוך אתה, אדוני, למדי לחוקיך, אמן, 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 צלע ועד. מודים אנחנו לפניך, אדוני, אלוהינו ולאבותינו, ששמתך עם כלום מיישבי בית המדרש, ולא מיישבי קרנות שאנו משכימים, והם משכימים, אנו משכימים לדברי תורה, והם משכימים לדברים בטילים. אנו עמלים והם עמלים. אנו עמלים והם מקבלים שכר, והם עמלים ואינם מקבלים שכר. אנו רצים והם רצים. אנו רצים לחיי העולם הבא, והם רצים לבאר שחת, שנאמר, ואתה אלוהים תורדים לבאר שחת, אנשי דמים מרמה, לא יחצו ימיהם, ואני אבטח בך. יהי רצון לפניך, אדוני אלוהינו, אלוהי, כשם שעזרתם לסיים סדר נזיקין, כך תעזרני להתחיל ספרים וספרים אחרים ולסיימם, ללמוד ולמד, לשמור ולעשות ולקיים את כל דברי תמות אותך באהבה. וזכות כל התנאים ותלמידי חכמים הנזכרים בסדר נזיקין, תעמוד לי ובזרי. שאלו תמוש התורה מפינו, מפי זרינו, זרע זרינו עד עולם. וכולם בנו בתארכת הנחבתך ובשחורת שמוע לך וכזאת הוית שיחיך. כביר בימיך ויסיפו לך שנות חיים, אורך ימים וימינה, בשמאלה ושל הכבוד, אדוני יזה עמו יתן, אדוני יברך את עמו בשלום. יתגלל ויתקדש שמי רבה. זה על מה דיו עתיד להתחלתה לחיה מתאיה או להסקה יתון לחיה על מה למבנה כרתת ירושלים, שחלה יחלג וגבה, ולמקור פולחנה נוכרעה מן הרעה, ולהטבה פולחנה דשמיה להפרה, וימלך קודשה וירחו במלכותה, ויקרב יתמח וקנה וקרב משיחה. לך יכון ויומכון חיית וכל בית ישראל, וגלה לזמן קביל, ואימו אמן. רווח והצלה. מה לכל עמי ישראל? נתבח והשתבח. נתבח והשתבח. נתבח והשתבח את זה ליתמה את ישראל, ליתלה ותלה ותלל, שמיד הקוצה וריחוב. נכון. לאלה מן כל ברכתה ושברכתה ושברכתה ומלחמתה, דאמרן דאמר, ואמור אמן. אמן. על ישראל. על ישראל ועל רבנן. על ישראל ועל רבנן ועל תמידו אנו כתמיד תלמידו תמידון. די אדבין ועסקים בו הייתה קדישה דיברת עדן ודי בכל רעתה ועתה אליהן לנה ולכל מלאון. שלמה חנה, חינה וחסדה ורחמה וחי עריכי ומוזני רווחי. רמו אליה מרד שמי אברהב, ימור אמן. כי יש אל הרמה הרבה אמין שמיה, חיים וסבא וישועה ונחמת שובבה ופועה וגורה לה וצחה וחקרה ובטלה. לנו חולמו ישראל וימור אמן. עושה שלום רואה ורחמה ועשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל וימור אמן. בסדר. בדרך כיוון הוא יותר כי הוא לא שומע. ראשית רציתי להודות לישיבת שדמות שהיו בשביל יוסף וגם ליישוב כולו שהיו בשביל יוסף בית שני במשך שנים רבות וגם אחרי השחרור, הסיום שלו בישיבה, עדיין היה לו קשר רצוף ומתמשך עם הישיבה ועם היישוב. ועל כך תודה מרובה. ליוסף, כמו שאמרו כאן, הייתה נטייה טבעית לאהבת תורה. יעידו על כך השיעורים הרבים שהוא השתתף בהם. יוסף היה קשוב לדברי תורה ולדברי. וגם שיעורים קבועים וגם כל מיני הזדמנויות שהוא הזדמן לשיעורי תורה הוא הקשיב בקשב רב קשב לעתים קרובות היה שואל שאלה או מוסיף דבר מעניין שקשור לנושא הלימוד מההיכרות עם האישיות שלו אנחנו
יודעים שהתורה דיברה אליו לנשמה. זאת אומרת, גם אם הוא לא אחז בכל קו המחשבה של נותן השיעור, אבל הוא התבשם מעצם דברי התורה. כשזה היה נוגע לשיעורי תנ״ך או מחשבת ישראל, אז בכלל הוא היה פורח. בנושא הקשר בין התורה לבין בין לימוד התורה לבין הנשמה של האדם הלומד, הרמח"ל כותב שגם התורה וגם הנשמה שלנו, כאשר בזמן שהוא לא זמן הלימוד, היא דומה לגחלים שרדומות. וכאשר מתחיל הלימוד, אז זה כמו ליבוי של הגחלים. הנשמה מתחילה להתלהט, התורה מקבלת חיים חדשים, וזה דבר שקורה באמת אצל רבים מאיתנו. אנחנו מרגישים את השלב הזה, שהכניסה ללימוד היא קצת קשה, עצם ההתיישבות ללמוד, עצם היציאה מהבית, היציאה מהחדר, להתחיל בלימוד. אחרי שהלימוד מתחיל, אז הכל נהיה קומה אחרת, מדרגה אחרת של הרגשה ושל חיים. הרגש של ההנאה מתורה הוא לא רגש של אחד החושים. הוא לא אף אחד מהחושים לא נהנה מהלימוד עצמו. אלא מה? בהחלט אפשר להגיד שהרגש הוא הנשמה. מי שמרגיש את הקשר לתורה, את ההנאה מלימוד התורה, זה בעצם הנשמה. וזה, אם מישהו מרגיש רגש כזה, סימן שיש לו נשמה. הוא יוכל לדרישת שלו מהנשמה שלו. כן, יש עוד, בקשר ללימוד, כיוון שאנחנו מדברים על ערך לימוד התורה, ערך ההנאה מלימוד תורה, הקשר ללימוד התורה, אנחנו מכירים את עולם הטבע. גם התבוננות בעולם הטבע היא גורמת להתפעלות מאוד גדולה, להערכה והערצה של החוכמה של בורא העולם. מסתכלים על תא חי, על אטום, מסתכלים על המים שמגיעים מתחתית, מהשורשים, עד לצמרת האקליפטוס. יש עוד דוגמה, הלב של הג'ירפה מצליח להעלות את הדם עד לראש ולמוח של הג'ירפה. ובכל זאת, למרות הלחץ החזק מאוד, לחץ הדם הגבוה מאוד, כאשר היא מורידה את הראש, כל הלחץ הזה, יש מערכת שמאזנת ומבססת את הלחץ כדי שלא יפגע במוח. כן, כל חוכמת הבריאה היא פלאית, היא נפלאה. אבל כל החוכמה הזאת, כל הפלאות הגדולים האלה, זה עדיין חוכמה אילמת. מה הפשר של הדברים, למה זה מוביל, מה זה אומר לנו, מה זה אמור לומר לנו. התשובה החלקית לדברים האלה קיבלנו במתן תורה. בורא העולם עצמו התגלה אלינו במתן תורה, והוא נתן לנו פשר, חלק מהפשר. בתורה הגלויה יש את הפשר של להיות בן אדם, בן אדם לחברו, לעשות שכל אחד מהחברה ישתדל שהעולם יהיה יותר טוב, וממילא אם כולם ישתדלו, אז העולם יהיה פילי פלאות של עולם שנעים לחיות בו. כשנכנסים לעולם של סתרי תורה, אז בכלל מסתכלים על רבדים נוספים שיש בכלל בעולם. רבדים של נשמות, רבדים של עולמות נוספים. אנחנו יודעים על כל סדרי נשמות שהחכמי הנסתר יודעים יותר טוב מאיתנו, אבל עצם העובדה שהעולם הזה הוא לא מה שרק רואים בחושים ובעיניים ובחוש הריח והטעם והראייה, אלא יש כאן איזה עולמות פנימיים, יש כאן איזה נשמות שמסתובבות, יש כאן שאיפות
של נשמות, יש היסטוריה שמתחילה מנקודה מסוימת ושואפת כל הזמן לקראת טוב, זה, כל זה קשור לעולם הסוד. מחר בערב מתחיל יום ירושלים. כמו שהתורה מגלה את הצופן, את הצופן של העולם הנברא, עולם הטבע, כך ירושלים מגלה את התוכן ההיסטורי של תהליך התחייה של עם ישראל בדורות הללו. אפשר להתייחס לתהליך כעם נרדף שמחפש מקלט ושקט מהאנטישמיות, שזה הפרויקט הזה הוא דווקא היה די מוצלח חלקית, אבל כשנפגשים עם ירושלים, הרב קוק אומר שכאשר עם ישראל נפגש עם ירושלים, לדוגמה כיבוש ירושלים כולה, שצבא ההגנה לישראל, הנציג של עם ישראל מחזיק בירושלים, זה בעצם מגלה שכל התהליך ההיסטורי הזה של תחיית עם ישראל והציונות, בעצם יש לזה עוד נשמה, יש לזה סוד פנימי, יש שאיפות פנימיות, יש עוד איזה עולם שלם שהתחיל לפני אלפי שנים, ויש לזה, וזה לפי מה שהרב קוק אומר, אנחנו רק בהתחלה. אז זה, ירושלים היא רובד נוסף של, של הציונות, היא רובד נוסף של כל ההסתכלות שלנו בעיניים רגילות על ההיסטוריה. בן גוריון אמר, בלי הנגב ירושלים יכולה להסתדר, אבל הנגב בלי ירושלים לא יכול להסתדר, לא יכול לעמוד בלי ירושלים. וגם הוא אמר עוד דבר, שירושלים היא נשמתה של ארץ ישראל. כלומר, אנשים, גם אנשים קצת רחוקים, נקרא לזה ככה, גם הם הרגישו את ההרגשה הזאת שירושלים היא משהו מעל ומעבר, היא לא רק סמל, היא לא רק, היא משהו, היא הנשמה, היא נותנת את הפשר, את התשובות, פתרונות להרבה חידות שאנחנו עדיין לא פתרנו את כל החידות האלה. אנחנו מאחלים לעצמנו שזכרו של יוסף עוד ייתן כוח. המידות הללו, המידות המיוחדות שלו, הכוחות המיוחדים, הנשמה הזאת לא נעצרה, אלא נשארה איתנו, היא תחזק את ליבנו, תקרב את הגאולה, שנזכה כולנו, כל המכירים אותו, לראות בעינינו, להתנחם מגאולת ישראל השלמה, בקרוב שנזכה בעזרת השם ישועות וניצחונות במהרה, שנזכה להשבת כל החטופים, וכל הצער הרב שאנחנו שרויים בו, שרויים בו, שנזכה לנחמה. תודה רבה על הכל. יש מהרב נחמיה ראש הישיבה, לא מרדורי. ערב טוב. ברשות הרב שלמה ראש הישיבה, ברשות משפחת החיטוב, וכל האורחים והתלמידים. אנחנו מציינים היום שני דברים שהזדמנו יחד לפונדק אחד, שקשורים בספרים, ואולי גם מכינים אותנו לקראת חג השבועות, חנוכה של הספרייה. ספרייה בישיבה, לא רק בישיבה, במיוחד בישיבה, זה דבר שהוא ממש נשמת אפה של הישיבה, אפשר לומר. כרוחב ספריו של אדם, כך רוחב דעתו. אז בישיבה ודאי וודאי שהדבר הזה מאוד מאוד מרכזי ומשמעותי. ותודה, תודה למשפחה, תודה לחברים שבאמת הצטרפו יחד כדי לשדרג את הספרייה הזאת לפני שהגעתי לפה. אבל אנחנו כולנו נהנים מהפירות של העשייה הזאת. אני רוצה לומר שגם כמי שלא הכיר את יוסף, ואולי כנציג התלמידים הצעירים שפוגשים את הסיפור הזה לראשונה, אני מרגיש שזה באמת דמות שיש לנו המון המון מה לקחת ממנה. אני שמעתי על הדבקות שלו בתורה, את כל מה שסופר, לא הייתי ער לכל הדברים ולכל הפרטים שסופרו. ואני מרגיש גם חיבור של ישן וחדש. זאת אומרת, זה אירוע שמחבר אותנו לדברים שהיו פה לפני הרבה שנים, לפני שהתלמידים וגם אני היינו פה. ואני מרגיש שיש משהו מאוד מאוד מעצים ומחזק, גם המפגש עם דמותו של יוסף, שדווקא המסרים האלה של צריך להתאמץ הרבה ואל תרחם על עצמך, דברים שהם רלוונטיים היום לא פחות מתמיד ואולי אפילו יותר, אבל גם המפגש עם, כן, היו פה דורות קודמים בישיבה, אנחנו חלקם אנחנו מכירים כי הם מסתובבים פה, גרים פה, אבל גם חלקם לא, וזו הזדמנות
וזכות גדולה, באמת המפגשים והחיבורים האלה. היום זה היורצייט, זה יום זיכרון? היום בלילה. אוקיי, אני כבר התלהבתי, כי זה יסוד שביסוד היום. היום זה יסוד שביסוד, שזה יוסף, יוסף הצדיק, זה היה הכי הכי מתאים, אז טוב, אם לא היורצייט, הפחות האירוע. גם בסדר. אבל עכשיו אנחנו מציינים ביסוד שביסוד, שזה, כן, הספירה של יוסף הצדיק, אז אין דבר מתאים יותר מאשר לציין היום ועכשיו באמת את להעלות את זיכרונו. ויש לנו פה אירוע נוסף, משמח, השקה של הספרים של הרב שלמה, וברכות כמובן לרב שלמה על הספרים החשובים, שתזכה בעזרת השם שיפוצו מעיינותיך החוצה, כהנה וכהנה, בעזרת השם, גם בעל פה וגם בכתב. אני משום חיבת הקודש, אני רוצה להתייחס בקצרה לאיזושהי נקודה, נקודה משמעותית מאוד ומרכזית בספר ובספרים של הרב שלמה, וזה הנושא של המחלוקות בישראל. אני מזמין את כולם לקרוא את הספר ולעיין בסקירה שהרב שלמה סוקר את השיטות השונות בין חכמי ישראל בהבנת המשמעות המחלוקת, ואני אציין כמה נקודות מאוד שדורשות העמקה והתבוננות. המחלוקות בישראל, אנחנו פוגשים אותן, מחלוקת השמיכה היא המחלוקת הראשונה, זה בתקופת הזוגות, כן, יוסי בן יועזר, יוסי ויוסי, אחרי זה בין הלל לשמאי, המשנה בתחילת ידויות מתארת שלוש מחלוקות בלבד. אחרי זה בדורות הבאים, בית שמאי בית הלל, אנחנו כבר מכירים מהש"ס, המון המון מחלוקות, ובדורות של התנאים אחרי זה, אז המחלוקת הולכת ורבה. ויש כמה שאלות מאוד בסיסיות ויסודיות בהבנת בעצם מה קורה פה. שאלה ראשונה, מה קרה עד אז? מה היה עד מחלוקת השמיכה? זה בעצם יש הרבה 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 תורה, הרבה שנות תורה, מאז מעמד הר סיני, עד יוסף בן יועזר, יוסף בן איש צרידאי של ירושלים. כאילו, מה קרה עד אז? למה אין מחלוקות? ומה קרה מאז, שפתאום זה הופך להיות תופעה שהיא כל כך רווחת? זאת שאלה אחת שצריך להתמודד איתה. שאלה שנייה, שאולי היא קצת נגזרת ממנה, האם המחלוקת זה דבר טוב? זה רצוי? אנחנו שמחים על המחלוקות, או שהמחלוקת זה דבר מאוד מאוד בעייתי ולא רצוי? שאפשר למצוא כמה מאמרי חז"ל שזה מה שמשתמע מהם. אז חכמי ישראל מהלך הדורות נחלקו בשאלות האלה, ואני שוב מפנה לספר של הרב שלמה, וכמובן גם מקורות אחרים שעוסקים בהרחבה בשאלות הללו. אני רוצה להציג מענה לשאלות הללו, כיוון אחד, בעקבות משנתם של שני הכהנים הגדולים, רבי צד הכהן מלובלין ומרן הראיה קוק זצל, ואני רוצה בעצם ככותרת לומר שנדמה לי שבעקבות שני הגדולים הללו, אפשר לומר שיש קשר בין המעבר בין תורה שבכתב לתורה שבעל פה, לעולם שלפני מחלוקת לעומת העולם שמתפתחת בו תרבות המחלוקת. הפסוק בתהילים סמך ב' אומר, אחד דיבר אלוקים, שתיים זו שמעתי כעוז לאלוהים. אחד דיבר אלוקים, הדיבור האלוקי הוא אחדותי, הוא לא מתפצל, שתיים זו שמעתי. אבל כשאנחנו שומעים, כשהתורה מתפרטת אצל בני האדם, אז היא מתגלה בצורה של חילוק, של ריבוי. האלוקי הוא אחדותי. האנושי הוא מפורד. הוא מתמיין, הוא מתברר, הוא הופך להיות הרבה יותר רחב ומגוון. ההבחנה בין תורה שבכתב לתורה שבעל פה, היא בעצם ההבחנה בין תקופת הנבואה לתקופת החוכמה. מאז נבואת משה רבנו עד תחילת בית שני, אנחנו נמצאים בתוך תקופה שהיא תקופת נבואה. בתקופת הנבואה הדברים מאירים, הדברים גלויים, הדברים ברורים, בבחינת אחת דיבר אלוקים. שומעים את כל השם, יש כמובן בכל הדורות, יש שאלות, יש עיסוק בכל מיני פרטים ודיונים, אבל הכל סביב האחת דיבר אלוקים. הנבואה והכהונה, שהיא גם כן איזשהו סעיף של גילוי בתוך הכוח הנבואי, היא מבררת את הדברים בצורה אחדותית וחדה ומאוד ברורה ובהירה. וזה המהלך של תקופת הנבואה שבעצם מובילה אותנו עד פחות או יותר
לאמצע תקופת בית שני. מתחילת, כן, מהעולם של התורה שבעל פה, אנשי כנסת הגדולה, זו התקופה שבה החוכמה מחליפה את הנבואה. אני אקריא כמה משפטים מתורות של רב צדוק, בדברי סופרים עוד למתחילת, אחרי זה נראה עוד משהו. ורב צדוק, כן, כותב את הדברים הבאים. ופה אני רוצה להתייחס לשאלה, כן, דיברתי עד עכשיו, אם אני מסכם, איך זה שלא היו מחלוקות עד אז? התשובה שאני רוצה להציע בעקבות דברים של הרב וגם של רב צדוק, זה שבית ראשון מתאפיין בתקופת הנבואה, בתקופה של אחת דיבר אלוקים. בית שני, מאנשי כנסת הגדולה ואילך, מתאפיין בשתיים זו שמעתי, תקופת החוכמה. התורה שבעל פה שיורדת, כן, שהכוח שלה זה כוח החוכמה, בחוכמה יש, זה יש משהו אנושי שמתגלה דרך בני האדם, ובגילוי הזה יש מחלוקות, יש ויכוחים, יש דעות שונות, כשם ש, כן, פרצופיהם שונים, דעותיהם שונות, המפגש של כל נשמה של יהודים תורה מייצרת חיבור אחר, מייצרת משהו אחר, ושם מתחילות המחלוקות, שם גם יש הבדלים וגיוון. לגבי השאלה השנייה, האם הדבר הזה טוב ורצוי, אז רב צדוק כותב ככה בדברי סופרים עוד למתחית, בתורה שבכתב הוא רק נובלות חוכמה העליונה ועצמותה מגמורה דלקנים שלה ליין, ונאמר כי טובים דודיך מיין. כלומר החוכמה, הנבואה, כן, התורה שבכתב זה נובלות חוכמה, כי טובים דודיך מיין, אבל טובים דודיך מיין, שחזל דרשו שדודיך זה תורה שבעל פה, נחביבים דברי סופרים יותר ממינה של תורה. דשם עיקר החיבוב, ידידות ורעות בהתגלות המסתורים. ועיקר החימודה דאורייתא והחשק לדברי תורה הוא בתורה שבעל פה, בהתחדשות חידושין דאורייתא בלבבות בני ישראל. זהו המשכת חוכמה העליונה עצמה שהוא למעלה מתגלות תורה שבכתב על ידי משה רבנו עליו השלום. זה לא קם נביא. אבל חכם עדיף מנביא. ודברים שלא נתגלו למשה רבנו עליו השלום, נתגלו לרבי עקיבא וחבריו. כמו שאמרו במדרש, במדבר רבה, שהוא, רבי עקיבא, הוא השורש לתורה שבעל פה. וכולי. אומר רב צדוק, חביבים דברי סופרים יותר מנה של תורה, מה שחזל אמרו, זה שסודות שהתגלו למשה רבנו, סודות שלא התגלו למשה רבנו, התגלו לרבי עקיבא וחבריו. רב צדוק גם מזכיר את הגמרא מסכת מנחות בדף כ"ט, שמספרת על הסיפור של משה רבנו ורבי עקיבא. שמשה רבנו שומע את דברי רבי עקיבא ולא מבין מה הוא אומר, וכל העניין ששתוק כך עליו במחשבה, כלומר בעצם בתורה שבעל פה יש גילויים יותר עמוקים, יותר עליונים מאשר התורה שבכתב. חכם עדיף מנביא. החכם יש לו יכולת מסוימת להשיג השגות כאלה שהנביא לא יכול להשיג. במובן הזה תורה שבעל פה היא עליונה ומתעלה מעל תורה שבכתב. זה קשור גם למסירות נפש, שתוק כך עליו במחשבה. התורה שבעל פה דורשת את המסירות של האדם. האדם בעצם מוסר את עצמו, והמסירות הזאת היא גם כן, היא זאת שמסייעת בידו, או מזכה אותו לגלות סודות, סודות עליונים. במקום אחר, ברסיסי לילה, אומר רב צדוק, ואף שהנבואה הוא גילוי מפורש, מראות השם, יותר מהשגת החכמים, מכל מקום אמרו דחכם עדיף מנביא. וכידוע מהאריזל שהגיד דברים בעולמות עליונים, שכפי דעת עצמו הוא למעלה מהשגת כל הנביאים. ואפילו השגת משה רבנו עליו השלום כאן דה להוגים בכתבי האריזל, דברים מפחידים, מבהילים. כן, שהאריזל אומר יש סודות, שהוא מכוח החוכמה, כמובן לא חוכמה אנושית, חוכמה, כן, חוכמה של האריזל, עם הגילויים שהוא זכה, אבל הכלי הוא כלי החוכמה. זו תקופה שאין בה נבואה. הסתיימו מעיינות הנבואה. אבל הארי יכול להשיג דברים, קשה להבין את זה, אבל השגות כאלה שאפילו משה רבנו בנבואה לא יוכל להשיג. חכם עדיף מנביא. יש משהו בכוח החוכמה שמתנסה לעומק יותר עליון ויותר פנימי, אפילו מנבואת משה רבנו. אלא שהם השיגו דרך ראייה, זה ההבדל. שהנבואה, יש שם ראייה. יש שם חדות, יש שם בהירות. החוכמה
היא חותרת בחושך. קצת מזכיר את ההבדל בין הבבל לירושלמי, כן, במחשקים ישבניקים מתי עולם, שיש משהו דווקא בבירור הנוקב של הבבלי מתוך החושך שיכול להשיג דברים ולהתנסה למקומות כאלה שהירושלמי בראייה של אותה חזי לא מצליח להשיג. אז בעצם יש משהו בחוכמה, עם זה שזה לא ראייה, כן, אולי אחד דיבר אלוקים, שתיים זו שמעתי, זה כוח השמיעה, השמיעה היא שתיים, השמיעה יש בה את הצד של האנושי כפי שאני שומע, הראייה היא לא ברורה, היא לא בהירה. ונדמה לי שזה הסוד של ההבדל בין תקופת הנבואה שאין בה מחלוקות. הנבואה רואה, בנבואה הכל ברור, הכל בהיר, אין שאלות, חד משמעי. אולי אחרי זה, זה יקרה תקופת ההכרעה, הרב שלמה מדבר על, על השיטה הזאת, אבל הכרעה לא כמחלוקת שיש הכרעה, אלא הכרעה שזה, ככה רואים את זה, ככה זה ברור, ככה זה גלוי, זה הערה של נבואה. גם הכהנים, כמו שהרב כותב בקדמה לינאיה, היו דורשים מכוח הגילוי, מכוח ההערה. כשיש הערה, אז הכל גלוי, הכל פשוט, רואים הכל. כשרואים הכל, הכל מאוד מאוד חד, מאוד בהיר, מאוד טוטלי, מאוד אחדותי. אין מחלוקות. תורה שבעל פה, זה תורה אנושית. דבר השם, כמו שהרב כותב בתחילת אורות התורה, זה בצינור השני שבנשמתנו. התורה שבעל פה היא עוברת דרכנו, היא עוברת דרך האנושי. וזה הסגב שלה. חביבים דברי סופרים יותר מעינה של תורה. זה השותפות שלנו בגילוי של רצון השם. זה רבי עקיבא וחבריו שהתגלה להם מה שלא נתגלה משה רבנו. זה הגמרא הזאת בסוגיה במנחות בדף כ"ט עמוד ב', שבאמת יש גילויים כאלה, שהם גילויים של תורה שבעל פה. אבל שם זה כבר, יש שם חוכמה. כשיש חוכמה יש מחלוקת. יש ויכוח, יש דיון, אני אומר ככה, אתה אומר ככה, אנחנו נדון בדבר הזה ופתאום יש מחלוקת. ופה באמת השאלה, האם זה טוב? האם זה רצוי? אפשר לומר, זה בילד אין, זה מובנה. כשעוברים לחוכמה, כשעוברים לתורה שבעל פה, אם חביבים דברי סופרים יותר ממנה של תורה, ואם יש משהו בגילוי של חכמים שהוא יותר עליון מהנבואה, אז כנראה שגם המחלוקת זה, כן? לפחות זה מחיר הכרחי. אתה צריך לשלם את המחיר של המחלוקת. אבל באמת הרב בפסקה מפורסמת בעולת ראייה, כן? תמיד חכמים רבים שלום בעולם, שאנחנו אומרים בסוף התפילה, אומר הרב בדיוק את הנקודה הזאת, שהמחלוקת היא רצויה והיא חיובית, וזה קשור בדיוק לנקודות שדיברתי עליהן. בגלל המעבר מהנבואה לחוכמה, בעולם של הנבואה האמת היא אחת, האמת האלוקית היא אחת, אבל הגילוי שלה בתוך המציאות חייב לבוא בצורה של התפרטות. כשהתורה יורדת למציאות, אז היא חייבת עכשיו להתגלות בגוונים, כי האמת האלוקית לא יכולה להתגלות בשלמותה בצורה אחת בתוך עולם שהוא עלמא דפירודה. ולכן בעולם הזה הגילוי חייב להיות בצורה נפרדת, מפוצלת של מחלוקות. כן, מה זה מרבים שלום בעולם? איך מרבים שלום? שאלה רב, שאלה בסיסית. מה מרבים שלום? מרבים מחלוקת. נכון, אומרים שני יהודים, ארבע דעות. כאילו, מה? איזה שלום? זה השלום. ריבוי השלום זה שהמחלוקת מגלה את השלום על ידי ריבוי הגוונים. על ידי זה שיש את הבחינה של, כן, של שמי ושל הלל וכל תמיד חכם וכל מי שמגלה, כן, גילוי בתורה. אז הוא מגלה את זה דרך שורש נשמתו, דרך הסיפור המיוחד שלו, דרך האות שלו בתורה. וזה מרבה שלום, מרבה גילוי ועוד גילוי ועוד גילוי ועוד גילוי, ולכן המחלוקת, בגלל שהיא תורה שבעל פה, ובגלל החיבה של התורה שבעל פה, המחלוקת היא רצויה, בגלל שהיא זאת שעושה את המעבר מהאחדות, מהראייה של כוח הנבואה, לחוכמה שמתגלה במציאות ומתפרטת לפרטים ופרטי פרטים. אני אסיים במשפטים של הרב, במאמרו חכם עדיף מנביא, שהוא ממש מדבר על הדברים האלה, על כוח הנבואה וכוח החוכמה, שבסוף החוכמה הצליחה יותר מהנבואה. והסיום, וזה בעצם האיחול שלנו, במשך הזמן הרב נתגבר עסק החכמים על עסק הנביאים והנבואה נסתלקה. ערכו הימים והכללים החלו להתרופף. נבלעו בפרטים ולא יצאו החוצה. ופה אנחנו עוברים מהנבואה לחוכמה, והחוכמה עוסקת בפרטים ופרטי הפרטים. והכללים, העקרונות, המחשבות, הרעיונות,
הולכים ונשכחים. על כן באחרית הימים, שצמיחת מהלך שיבת אור הנבואה תתחיל להופיע, אשפוך את רוחי על כל בשר. אז שנאת הפרטים תתגבר, חוכמת סופרים תשרח, ואנשי הגבול, אלו תלמידי חכמים שמסיעים גבול לדבריהם, ילכו מעיר לעיר ולא יכוננו. עד אשר לא כפרי בוסר, אם כפרי ביקורים, מלאים טל וחיים, יצאו הניצוצות של התחלת אור הנבואה מנרתיקם. וזאת תכיר בכללה את גודל פעולת החוכמה, ובענוות צדק תקרא, חכם עדיף מנביא. והרב מסיים בפסוקים, חסד ואמת נפגשו, צדק ושלום נשקו, אמת מארץ תצמח, וצדק משמיים נשקף, גם אדוני ייתן הטוב וארצנו תיתן יבולה, ונשמתו של משה תשוב להופיע בעולם בתוך הפרטים. כלומר, בעצם האחדות של שתי הבחינות האלה, שבעצם אנחנו מייחלים אליה, שהפרטים של החוכמה, של התורה שבעל פה, עם הכללים ורוח הנבואה של התורה שבכתב, הלכו ובעצם יהפכו להיות לאחדים בידיך, כן? שזה בעצם התורת ארץ ישראל של הרב, כל כך הרב ציפה לזה ויחל לזה וכתב על זה, על הדבר הזה, על החיבור של הכללים והפרטים, על החיבור של הסוד, שהוא בעצם רוחה של הנבואה עם הפרטים ופרטי הפרטים, וזאת בעצם התורה, זו התורה העתידנית, זו תורתו של משיח, תורתו של משיח שמשלבת בין התורה שבכתב, תורה שבעל פה, בין כוח הנבואה לכוח החוכמה, ואי רצון שבאמת נזכה לזה בעזרת השם במהרה, וזה גם מטיל עלינו, גם כן אחריות, כאילו, זה לא רק לדבר על זה וללמוד על זה, אלא גם לנסות ולסול מסילות לאותו ייחוד, בענווה, בצניעות, בזהירות, אבל אנו בני חורים להיפטר מהמלאכה הזאת. אחתום כן הפתיחה, ברכות למורנו ורבינו הרב שלמה, שיזכה בעזרת השם, כשם שהספרים האלה יצאו, להמשיך ולהפיץ את מעניותיו חוצה בבריאות ובשמחה. טוב, שלום, ערב טוב. מה? איך זה? כן, מפה. עכשיו אנחנו גם מבינים שיש גם קרבת משפחה בין הרב אחיה לבין משפחת החיטוב. משפחת החיטוב, אז השילוב הוא ממש מסודר וטוב מלמעלה. לדבר בסדר וחזק. בסדר? מנשמיה קזחולן. חילפת? כן, לא, זה רק בשלי. טוב, שלום לכם. ישר כוח על המזל טוב. מה, אומרים שהחיינו, הרב שלמה, אתה אומר שהחיינו על הספר? טוב, אז הרב שלמה ביקש ממני פה לדבר קצת בעניינים של פסיקת הלכה. לא הספקתי לעבור על הספר, אבל יש שם התייחסות בספר לקראת הסוף, שיש התייחסות לגאולה והשפעתה על ההלכה, על פסיקת ההלכה. הזווית שבספר זה הזווית שהתפרסמה מאוד בגלל מה שקראו פעם מורה הנבוכים החדש של הרב זצ"ל, ששם הוא מדבר על זה. בעצם בסיס הרמב״ם, זה עולה פשט דברי הרמב״ם בהלכות ממרים, שלסנהדרין יש אפשרות של פרשנות של התורה, ובפרשנות הזאת הכל היא מאוד פתוחה וגמישה, כל עוד שהיא נעשית במידות שהתורה נדרשת בהם. זה גם האמת היא, זה כבר נמצא בעדר היקר. בעדר היקר כבר הרב אומר את העיקרון הזה, אבל שם זה באמת מפותח. אז אנחנו, מה שאני אנסה להביא זה דומה, אבל נקרא לזה הפוך. זאת אומרת, אם ההשפעה של ההתרוממות הרוחנית של נבואה, השפעת הנבואה לפסיקה, הרמה הרוחנית שמביאה סנהדרין, שהיא יוצרת חידושים בתורה, זאת אומרת, המציאות הכללית, המציאות של החיים, היא משפיעה על פסיקת ההלכה,
התמונה שאני ארצה לעסוק בה זה איך ההלכה מושפעת מקריאת המציאות, לא מה שהמציאות משנה את ההלכה, אלא ההלכה איך היא רואה את המציאות, ולפי זה פסיקת ההלכה, לא שההלכה משתנה, אבל זה משפיע על פסיקת ההלכה. זה לא יהיה דברים כל כך גדולים, זה לא, לא חכימנה אלא סדרנה. אז בעצם אין בזה שום חידוש במילים האלה שאני אומר, כי יש מפורסמים דברי הגאון על הגמרא, יש שתי פעמיים בגמרא מופיע על הפסוק אמור לחוכמה אחותי את, ישנם שתי נוסחאות בגמרא, פעם אחת כתוב אמור לחוכמה אחותי את, אם אתה יודע את החוכמה, את התורה, כמו שאתה יודע את אחותך, שאתה מכיר אותה, אז תאמר, אם אתה לא מכיר אותה כמו שאתה מכיר את אחותך, שהיא מאוד ברורה לך, אל תגיד. נוסחה אחרת, אם ברור לך הדבר כמו אחותך שהיא אסורה לך, תאמר, ואם לא, אל תאמר. פעם אחת זה מצד ידיעת ההלכה שהיא אסורה לך, ופעם שנייה, פעם אחרת, זה עם ידיעת, אתה יודע שזו אחותך. זאת אומרת, זה דבר מאוד ברור במציאות. אז כמובן שפסיקת הלכה, זה מה שהגאון אומר שם, פסיקת הלכה נכונה, היא הכרה גם של ההלכה וגם של המציאות. אז בעצם, עצם הדברים שאנחנו הולכים להגיד, הם לא חידוש גדול, אבל אנחנו נעיר על כמה זוויות של הדבר הזה. אני צריך להגיד עוד דבר. כל אחד יודע שיש מקומות שההלכה משתנה אם זה הפסד מרובה. אני, באים שני אנשים באים עם שאלה של בשר וחלב או שאלה של טרפות, נבלות וכדומה. אז זה תלוי, בשר וחלב, זה תלוי אם האדם הזה זה הפסד מרובה, אנחנו נקל. אם זה לא הפסד מרובה, אנחנו נגיד לו להחמיר. אנחנו יודעים מה צריך להסתכל על הבן, פשוט על המציאות שלו. מה המציאות שלו? והמציאות שלו, של האדם הזה, איך שאני מזהה אותה, איך שאני מבין את המצב שלו, זה גורם לי לפסוק את ההלכה. כי אני קורא את המציאות שלו. כן, יש מהסיפור על אחד הגדולים, שהוא אמר שלפי השאלה שבאו לשאול אותו, הוא אמר, כנראה שאין להם שום דבר בבית. אז לכן הוא דאג, חוץ מזה שהוא פסק, הוא גם נתן להם כסף לשבת. אז אפשר לצאת ידי ארבע כוסות בליל הסדר עם חלב, עם כוסות חלב. זהו. שאין להם בשר. כן, כן. אז מה שעומד לעיני הפוסק זה המצב של השואל. המצב של השואל זה גוזר, במקרה הזה של הסיפור הזה, זה לא גוזר את ההלכה, אבל זה גוזר את ההתנהגות שלו. טוב, אז דוגמה ראשונה מהסוג הזה, ישנה סתירה כאילו עקרונית בין שתי הלכות. הביאור הלוך עומד על הסתירה הזאת. מצד אחד יש לנו במסכת שבת יש לנו הלכה, מצילים מזון שלוש סעודות, אם יש שריפה, הרוי לאדם לאדם, הרוי לבהמה בהמה, כיצד? נפלה דלקה בלילי שבת, מצילים מזון שלוש סעודות, בשחרית מצילים מזון שתי סעודות, במנחה מזון סעודה אחת. רב יוסי אומר לעולם מצילים מזון שלוש סעודות, אבל אי אפשר יותר. ושואלים בגמרא, מכדי ביתר הקטרח, אם אדם מוציא מהבית שלו לחצר, אז אין פה שום בעיה הלכתית להזיז אוכל, זה לא מוקצה. כן? אפשר, למה לא להזיז את כל האוכל? אמר רבא, מתוך שאדם בהול על ממונו, אישר יתלה, אתה לחיבוי. אתה תרשה לו להציל, אז הוא יעשה כל מה שאפשר בשביל להציל. כן? אפילו הוא לא יכול להגיד, הוא צריך להגיד, מי שרוצה יבוא ויקח, כן?
אבל הוא לא יכול אפילו לשלוח אנשים להציל, כי הוא יכול להרוויח. ואז הוא אומר, איך אני מרוויח הכי הרבה? אז הוא יחבא בידיים. כן? אז הבעלות על הממון, היא עושה גבול. כן? היא מחייבת איזו הגבלה. מצד שני, יש מעשרת פסחים, בחור שאחזו דם, אפילו הוא מת, אין מקיזים לו דם, דברי רב יהודה. וחכמים אומרים, יקיז! ובלבד שלא יטיל בו מום, כן? אסור להטיל מום בקודשים, כן? אז ככה הוא יכול להציל אותו. אז חכמים אומרים, כן, כן, שיטיל בו מום. והגמרא שואלת, היא מסבירה, הטה מתוך שאדם בהול על ממונו, אמרינן לי, אישרית לי, אמרינן אישרית לי במקום שאין עושים בו מום, אתה למעבד במקום שעושים בו מום. ככה סובר רבי יהודה. הוא יהיה בלחץ, הוא יעשה כל מה שאפשר כדי להציל את להקיז דם מהבכור הזה, כדי להציל אותו, והוא יעשה בו, הוא יבוא לעשות, להקיז את הדם במקום שיעשה בו מום. אבל רבנן אומרים, הפוך, כל שכן, די לא שרית לי כלל עתה למעבד. אם אתה לא תתיר לו, הוא כן יעשה מום. אז התרה זה סיבה, זאת אומרת, הלחץ של האדם זה סיבה להתיר, או הלחץ על האדם זה סיבה לאסור. בשבת אנחנו אומרים, הלחץ זה סיבה לאסור. ואילו בבכור, הלחץ זה סיבה דווקא להתיר, ללכת לקראתו. אדם הוא למתו, זה גם... כן, אדם הוא... כן, דומה. נכון? אז אנחנו רואים שאנחנו מסתכלים על הבן אדם, מה הלחץ שלו, ולפי הלחץ אנחנו פוסקים. והמסבור שואל, זה לא שאלה שהפוסקים הרבה שאלו על זה. אז יש ביאור הלוך הארוך שהמסבור מביא מהבן שלו, רבי אברהם, שנפטר בדמי ימיו. זה בהקשר הזה, זה מיוחד, לא כיוונתי את זה ככה. אז הוא מביא מבנו אברהם, אז הוא אומר שיש הבדל. יש דבר שברגע שיעשו פעולה אחת, פתרנו את הבעיה. בבכור צריך לעשות דקירה אחת. דקירה אחת, זהו. הוא לא יעשה עוד פעם. זה לא דבר מתמשך. הפוסקים דנו, אולי יש הבדל בין הצלת ממון להצלת דברים אחרים, אבל הוא מביא בשם בנו, וזה גם ריטווה, בעצם זה ריטווה, אם זה פעולה אחת וגמרנו, תן לו, אחר כך זה ייגמר. אבל אם זה דבר שמתמשך ואתה יכול לעשות יותר ויותר ויותר, זה לא ייגמר. ברגע שהוא נכנס למסלול, אז הוא ירוץ על זה. כמה שיכול, כמה שיותר, הוא יעשה את זה. זאת אומרת, אנחנו מסתכלים על מה המצב נפש של האדם, איך אני מבין מה הוא הולך לעשות, מה הוא יכול לעשות, ולפי איך שאני מבין מה הוא הולך לעשות, לפי זה אני, זה לא אני, זאת אומרת, זה לא האדם שצריך לפסוק. כבר מראש, ההלכה נפסקה לפי מצבי הנפש של האדם. מצבי הנפש של האדם והיכולת שלו לטפל בלחץ שלו. אם אני יודע שכדי לטפל בלחץ שלו יכול לעשות, לגמור עם זה, בסדר, ניתן לו. אבל אם אתה פותח לו פתח, אתה צריך להגביל את הפתח הזה שזה לא ירוץ יותר מדי. בכלל שהם פוסקים הלכה צריך, הזכרתי את זה בהזדמנות אחרת, פוסקים גדולים, זה גם כתוב בעינייה במקום אחד, כשהוא פוסק, זה עכשיו ברמת הפרט, כשהפוסק פוסק, הוא גם אומר לאדם איך לעשות את זה נכון. יש תשובה בעשה לך רב, יש בסיס לומר, עכשיו לא הלכה למעשה, אבל הנה הוא ניצל את זה, שאפשר להדליק גפרור ביום טוב. לא פשוט.
ואדם לא היה, נכבה לו הנרות שלו ליום טוב, ובעשה לך רב הוא אומר לו, תדליק גפרור, אבל מיד הוא אומר לו, אתה מדליק נר אחד. כי הנה, פתחתי לו אפשרות, עכשיו הוא יתחיל להיס... כן? לא, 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 תדליק נר אחד. מהנר הזה אתה תוכל כבר להעביר, כן? שוב, דבר שהוא יכול להתפשט, אתה צריך לסדר את הגבולות שלו. אז חז"ל אמרו לנו, אדם שנמצא בשריפה, הוא ירצה כמה שיותר, שמים לו גבול. הבהילות דורשת גבול. ואילו במקום שהבהילות ניתנת לפתרון בפעולה אחת ואין לה התמשכות, אז שם אנחנו לא מגבילים אותו, כן? אנחנו זורמים איתו. מקרה מסוג אחר, שזה, אומרים שהרב צודה היה אומר את זה למי שמתחיל לשמש ברבנות. היה נותן לו הקדמה, מלמד אותו, שתי התשובות האלה של הרב באורך משפט. באורך משפט בסימן י"ב כתוב ככה, מכתבו קיבלתי ונבהלתי משאלתו אשר הציע, שנמצא בעדתו בית המדרש אחד, שהמתפללים בו הם בני ארץ ישראל, ובראשם עומד איש שהוא עושה באדם את כל הדברים הדתיים, ובכלל זה גם כן שהוא מסדר קידושין ושוחט עופות, והאיש הזה החנות שלו פתוחה היא ביום שבת קודש, אלא שהוא מתנצל שהנהגת העסק היא על ידי אשתו. עכשיו השואל אומר שיכתוב את הדין, דורש כבוד תורתו שיכתוב את הדין, שאיש כזה המחלל שבת בפרסיה על ידי הנהגת עסק מפורסם בשבת, אסור לו לסדר קידושין ושחיטתו אסורה. אז הרב אומר לו, טוב, אני לא יודע אם מה שאתה אומר זה בדיוק נכון. הנה בוודאי אם יהיה הדבר מתברר לי בבירור המספיק על פי דין תורה, שזה האיש שהוא עושה כן, אין בזה שום ספק שמדי חילול השם לבדו אסור לאיש כזה לעסוק בכל דבר שבקדושה, ולהיות בדברים כאלה בכוח של קהל ואדם ישראל. והרי גם בשוחט שנפס בגניבה, שעל פי דין תורה אין החשוד על הממון, חשוד על האיסור, כן, על הגניבה, חשוד על נבלה. מכל מקום כתב הרמב״ם בתשובה שחילול השם הוא שמי שנתפס בגניבה יהיה ממונה לשוחט אצל קהל מישראל, וקל וחומר בחילול שבת בפרסיה, שאם הוא בעצמו מחלל שבת קודש הלא אין בזה שום ספק ששחיטתו אסורה, ואפילו אם מחזיק חנותו פתוחה ואיננו מתעסק בה, הרי הוא גם כן חילול שבת בפרסיה, אפילו אם העסק יעשה על ידי פועלים נוכרים, הרי בדבר מפורסם הכל אסור, ובפרט שאין זה כלום מה שהוא מתנצל שאשתו מנגד את העסק, ופשוט הוא שאיש כזה אסור לקהל להחזיק אותו לשוחט, אפילו רק לשחוט עופות, וגם הוא חילול השם גדול אם יסדר קידושין ויתעסק בדברים של קדושה. דברים פשוטים מאוד, כן, הרב מאוד חריף, אין כזה דבר, כן, לא מלמדים זכות ולא שום דבר, פסול. זה היה תשובה י"ב, אבל אחרי כן יש תשובה י"ג. מה כתוב בתשובה י"ג? זה כנראה מישהו אחר שם בקהילה. השואל הראשון זה היה באוסטרליה, והשואל הזה, הרב הגדול מורנו אב דוד יצחק פרידמן, שהוא רואה שבקהילה שם בסביבה יש כזה דבר. התשובה השנייה זה להרב החוסיד, מורנו הרב משה קזרנובסקי, לא אותו אדם, אבל הוא כנראה נמצא בתוך הקהילה, אשר דרש כבודו, אשר נשאלתי מקהילת פרט, כן, בווסט אוסטרליאן, כן. בעניין אחד, שאשתו מחלל שבת בפרסיה, בהיותה עוסקת בחנותה הפתוחה, אם ראוי להיות מנהיג בבית הכנסת, וכבר ישבתי שהוא דבר שאי אפשר, הוא מוקצה מן הדת, נחילו לשם, כי סוף כל סוף, אף על פי שנוכל לדון אותו לקו זכות שאין בכוחו לקוף את אשתו, כן, מה שהוא לא אמר. היה אפשר ללמד זכות, הוא לא לימד זכות, אבל פה למישהו אחר אומר, כן, אני יודע שאפשר ללמד זכות, שאין בכוחו לקוף את אשתו שתחדל מחילול הגדול הזה, נגד הבריות, הרי הדבר נקרא גם על שמו. וכדאי בזיון וקצף, וחילול השם,
שאמרו קלי עולם, אם עובד עבודת הדת והיהדות עושה, כן, מה נעשה אנחנו? בטח שמותר לנו לפתוח את החנות שלנו. אמנם, עכשיו ההתהפכות. כאשר כתבו לכבודו ששם יש בית הכנסת רפורמי, ואדם אחר לא יש מי שיניג את זה, הבית הכנסת, שפרשו את עצמם מן הרפורמים על ידו, והתבטל, זה הבית הכנסת שהאיש הנעל, שאשתו היא בעלת החנות הבטוחה בשבת מנהיג אותה, השתקעו אחינו שמה בקהילה הרפורמית שתביא אותם לתמיה בין הגויים. אם אנחנו נחמיר פה, אז מה יקרה? לחלל שבת הוא ימשיך לחלל שבת. אבל חס ושלום ילכו לקהילה הרפורמית. בקהילה הרפורמית זה לא רק שמחללים שבת, הכל שם עקום. והנה, אנחנו מרחוק, איננו יכולים לדעת אם הציורים שמציירים הצדדים הם על פי האמת. אתה אומר ככה, אתה אומר ככה, אני לא יודע בדיוק מה האמת, אבל אם יהיה דבר זה אמת, ודאי שראוי על כל פנים להעלים עין מזה, והשם ירחם על עמו, ולא יתבטל הקיבוץ אם הוא באמת נועד להציל את נדחי אחינו אלה מלהיטמע בין האומות. אבל הציבור בעצמו חייב להשתדל בכל עוד להשיג מנהיג שאין בו דופי, קרוי לדע קדושה בישראל. מה קרה פה? מה, איך אתה מבין את המצב כאן? אתה שואל אותי מה ההלכה, ודאי שהבן אדם הזה פסול. אבל כשאתה רואה את המצב, ההלכה משתנה. וזה, בכלל זה הערה בהלכה. זה קצת קשור גם לדוגמאות הקודמות. המציאות שנמצאת לפנינו, לא בכלל, המציאות היא תמיד באיזו תנועה. אתה צריך להבין, כשאתה אומר הלכה, איך היא נופלת, על מה היא נופלת? היא נופלת על משהו שזז. היא לא נשארת שם. האדם הוא בתנועה, החברה היא בתנועה. אתה צריך לענות את התשובה באופן כזה, שזה ימשיך הלאה. כן, שזה יוכל להסתדר עם התנועה. זה הרב למלא אותנו במקומות אחרים, שהעולם כולו הוא כמובן בתנועה. אז כשאתה פוסק, זה לא פסיקה שנשארת סטטית. מי שמקבל אותה הוא בתנועה, זה צריך להתאים לתנועת החיים שלו. אם הוא בעול על ממונו, תראה מה התנועה שלו, כן? וגם פה, מה התנועה של החברה הזאת? לפי זה אתה פוסק. אז הנה ממש אנחנו רואים קריאת המציאות, להבין האם החברה הזאת היא באיום או לא חברה באיום. אם החברה באיום של הרפורמה, אנחנו נפסוק אחרת. כן, נפסוק, מה זה? אפילו פה זה ממש דבר חמור, כן? הרב כאילו מבטר פה על החילול השם, כי יכול להיות חילול יותר גדול, כן? מוטב יאכלו תמותות שחוטות מתמותות נבלות. אז זה הרב היה, מספרים שהרב צודק כך היה מלמד את שתי התשובות האלה, מראה את שתי התשובות האלה לרבנים, אתה צריך לראות מה המצב של הקהילה בה אתה נמצא, ולפי זה אתה פוסק. אתה לא פוסק רק לפי הספר, אתה פוסק לפי המציאות שנמצאת לפניך. ועכשיו, אם דיברנו על מציאויות קטנות, ובעצם לא חידושי הלכה, לא חידושי הלכה, אלא הלכות פשוטות, איך הם נוצרו. אדם בעול על ממונו, איך ההלכה, מה ההלכה נפסקה פה באופן כללי, או איך אתה מיישם הלכות קיימות. אבל מה קורה כשאתה בא לחדש הלכה? אתה בא לחדש הלכה. אתה צריך קריאת המציאות, איך שאתה מבין את המציאות, זה משפיע על איך אתה תפסוק את ההלכה, איך אתה מבין את המציאות. והנושא הוא, אני חושב, כל אחד מבין את הדבר הזה. זה, או הרב צודה בנקודה אחרת היה מתייחס לזה, זה היחס לדינים של יום העצמאות. כן, הרב צודה היה מאיר לבחורים שלא מתגלחים ביום העצמאות, הכרת פניהם ענתה בם. אם אתה לא מגולח, סימן שאתה לא מבין מה זה יום העצמאות. ויש פה פסקה, אפשר לומר, די חמורה. בכלל, ביחס לעלה ביום העצמאות, חשבתי פעם שאפשר לחלק כמה סגנונות. סגנון אחד, טוב, לא נדבר על אלה שהם צדיקים שאינם מאמינים, שהם לא יודעים להגיד הלל ביום העצמאות.
סוג אחד, טוב, עליהם אנחנו לא מתייחסים לנקודה הזאת. יש אנשים שהם מפחדים להגיד הלל ביום העצמאות. כשאנחנו היינו צעירים זה היה יותר נפוץ, אני חושב היום זה פחות. אבל כשאנחנו היינו בשנות ה-20 וקודם, אז היו מדברים עם רבנים על להגיד הלל ביום העצמאות, לא יודעים, זה כן אפשר, אי אפשר, יש לנו זכות להגיד את זה. על הברכה, על הברכה, כן, כן, על הברכה, על הברכה בהלל. לא מרגישים מספיק ביטחון להגיד ברכה על ההלל הזה של המדינה החילונית. וכל הזמן יש כזה איום, החרדים הרי לא אומרים הלל בכלל, איך אנחנו נגיד הלל עם ברכה, מאיפה יש לנו את הכוח לעשות. בעצם מה שעומד מאחורי זה, זה איך אני מסתכל על המדינה הזאת. מצד שני, יש אנשים שהם אומרים הלל בברכה. סגנון אחד, הסגנון שאנחנו למדנו בישיבת מרכז הרב, שזה מה שצריך לעשות, זה מצווה, יש חידה, יש שאומר שאנחנו יכולים לתקן את זה, וזה מצווה דאורייתא, להגיד הלל ביום העצמאות, ביום שמחכם ומועדיכם, כן, כמו שבדבר יהושע מופיע, בשביל דבר יהושע וגם הרבצות הזה, זה דבר פשוט, צריך להגיד הלל, כי אנחנו שמחים לקיים את המצווה הזאת של הכרזת המדינה, וזה נס גדול, עצם זה שהיה את האומץ להכריז על המדינה, וזה שהגענו למצב הזה שאנחנו מקיימים את יישוב ארץ ישראל, כמו הרמב"ן, שלא נעזבנו ביד האומות, יש פה מספיק סיבות להגיד הלל בברכה, הצלה ממוות לחיים, יותר ממוות לחיים, אין שאלה. אבל עכשיו פה יש הערה, יש עוד אנשים שאומרים הלל עם ברכה, אבל הזווית שלהם במחילה זווית אחרת. הצורה שעכשיו אנחנו אמרנו, פוסקים, בגלל הפוסקים. הדבר יהושע, מי שמכיר את הדבר יהושע, שוט דבר יהושע, הדבר יהושע היה חסיד בלז, אב בית דין של תל אביב, חסיד בלז קנאי בחסידותו. עד כדי כך שהוא אומר שמי שמדליק נרות חנוכה מחוץ לבית ליד הדלת לא יצא ידי חובת המצווה, כי המנהג של החסידים הוא להדליק בפנים בתוך הבית, כי התקנה השתנתה וככה. מאוד מאוד קנאי לשמור את המנהגים הישנים, כמו חסיד בלז, כן? זה לא סתר שהוא לגמרי ציוני וצריך להגיד הלל עם ברכה ביום העצמאות לדעתו. אבל יש סגנון אחר, סגנון אחר, שזה שיש לי מדינה, זה מחייב את הקדוש ברוך הוא ללכת לקראתי ולעשות את זה, לתקן את זה בתפילה, שהקדוש ברוך הוא גם ירגיש את החוויה החשובה שלי. זה נורא חשוב שלי יש מדינה, אני נורא שמח, אז ההלכה תהיה לפי מה שאני מרגיש. ולכן חייבים להגיד הלל עם ברכה, כי לא יכול להיות שהקדוש ברוך הוא יתעלם מהחוויה החשובה שלי. זאת תפיסה של מודרנית, מחשבה, זה סוג של הרגשה שאני במרכז והקדוש ברוך הוא גם, למה הקדוש ברוך הוא בעד המדינה, כי למה המדינה, לא בגלל שהמדינה זה מסוד יישוב ארץ ישראל, לא בגלל שהמדינה זה נס גדול וזה גאולה, לא, זה לא גאולה. יש איזו קורלציה בין אנשים שחושבים שזה לא גאולה, אבל אף על פי כן, הלל עם ברכה, כי זו החוויה שלי. כן, וזה יש הרבה, צריך הרבה עדינות להקשיב, מתי זה בא מהכיוון הזה, מתי זה בא מהכיוון הזה. אז אחרי שאנחנו סקרנו ככה את הכמה גוונים באמירת הלל, אז יש תשובה מפורסמת, של היסקיל עבדי בחלק ו', גם זה שייך למשפחה. סליחה? כן, סבא רבא, אצלכם. אצלכם זה סבא רבא. כן, כן, סבא שלכם, כן. כן. לא, אבל לא בצד שלי, לא. אנחנו משפחה, לא על הצד של ההדיה, אלא על הצד של החיתון עם הדיה.
אז בהסכיל עבדי הוא דן האם יש מקום להגיד הלל עם ברכה ביום העצמאות. אז הוא אומר, נכון, חנוכה, אחר שניצח עם ישראל והפיל חללים לרוב על ידי אנשי מעט, מאז ישב עם ישראל על אדמתו בשלווה והשקט ובטח. לא כן בניסינו זה, ניסינו זה, אם שגברה ידינו על האויב ונפלו רבים ביד מעטים וכן הלאה, היה קצת שועל עם שבגולה. כאמור, יש, כשהוא מתאר את הניסים של יום העצמאות, צריך לומר, הוא מתאר בזווית שאף אחד לא אומר אותה כמו שהוא אומר את זה. זה לדוגמה שהערבים ברחו והיה מקום לפליטים, לכל העולים החדשים, איפה לגור בבתים של הערבים שברחו, זה חלק מהניסים של מלחמת יום העצמאות, כן? אף אחד לא מאיר את ההערה הזאת, כן? אז בכל אופן, אבל אחרי כל התיאור הגדול של כל הניסים של יום העצמאות, וכן הלאה, היה קצת תשועה לעם שבגולה כאמור, גם זה הוא אמר, אבל הרי עוד עומדים עלינו לחלותינו, ואין לך יום שאין כללתו מרובה מחברו מצד אויבים הסובבים אותנו, ולא עוד, אלה שאיבדנו כל מחמדי עינינו המקומות הקדושים, ועל הכל הכותל המערבי, שבו היינו שופכים את דמעותינו בכל עת צרה ומצוקה שלא תבוא, ואין לנו, דברים איומים, ואין לנו הביטחון בתקומתנו, כי רבים עוד קמים עלינו בכל עת ובכל שעה להשמידנו לולי השם שעומד לנו בכל צרה שלא תבוא. ובטח שאין זה אלא אבונותינו שרבו, כן, היטו אלה, כי גבר הצר האויב הפנימי הוא היצר הרע שעומד לנו שטן להכשילן ברשתו ומחמוריו להסיט את עם ישראל מדרכי השם, ואין לך גורם גדול מזה, יותר מזה, חס ושלום, להגביר יד האויב, והוא בוחרנו לא לשוב בתשובה שלמה, ואין ישראל נגלים אלא בתשובה. מה אומר? אי אפשר להגיד הלל בברכה, למה? כי אנחנו לא בטוחים על המדינה הזאת. כמה היא בסכנה. כן? זה ממש קריאת המציאות. יש פה אויבים, אנחנו כל הזמן חיים על החרב שלנו. מי יודע אם נחזיק מעמד? אני צריך לצטט את הרב הלוי, שאמר שהיטב חרה לו כשהוא קרא את התשובה הזאת של השכיל הבלי. זה גם לפני 67. זה היה לפני 67, כן. אז מה נכון? זה ממש קריאת המציאות. מה באמת קורה פה? לא מה דעתי, אם החילונים, אם זה בסדר שהמדינה הקימו את החילונים, אם ראוי לברך על המדינה של החילונים. לא, זה קריאת מציאות ממש. מה קורה פה? האם הדבר הזה יחזיק מעמד או לא? חס ושלום? אז אני לא יכול להגיד עליהם ברכה, כי אני לא בטוח. מאוד קשה, מאוד קשה ההשכיל עבדי הזה. מה? חנוכה, כמה זמן זה החזיק מעמד? אבל הוא אומר, הוא מתמודד עם זה, והוא אומר, זה ברור. הם החזיקו מעמד 200 שנה, ולא היה להם שום איום, לא היה להם איום. יהודה מכבי נהרג, כל האחים נהרגו. כן, אבל המדינה הזאת החזיקה מעמד עד שבא כובש גדול, אבל הוא לא כל הזמן היה בפחד. פה הוא מרגיש פחד כל הזמן, אויבים, זה התפרסם אני חושב בתשנ"ט, תשנ"י או י"א. בכל אופן, זה ממש קריאת המציאות. קריאת המציאות גרמה לו לפסוק בצורה מסוימת. ועכשיו נראה תשובה של הרב הלוי, תשובה שהיא באופן אישי מאוד חביבה עליי. כן. אם איחרתי והפסקתי את זה, נראה לי שחסר מהסקירה שלך פה, מהחלק שאני שמעתי, מה הייתה השקפת הרב צינודה על אמירת הלם עד ששת הימים. הוא חשב, עם ברכה. עד פה, לא, במזמור יותר כזאת ישראל. הוא אומר, אנחנו מקבלים את הפסיקה של הרבנות הראשית. לא, הוא אומר יותר מזה. הרב מימון וחוגו, בקיבוצלתי בחוגם, שהם רואים, אבל אנחנו לא קלויס פרטי. כן. למה? בגלל הרבנות. בגלל הרבנות, אנחנו עם הרבנות, אנחנו הכל עם הרבנות. אבל הוא באופן אישי, הוא מסביר את הרבנות. הוא מצדיק, את דין הרבנות. באופן מהותי, זאת אומרת, זה לא רק בגלל שהרבנות עסקה, אלא הוא אומר, יש רבים שעדיין לא, אנחנו, אמו אנוכי בצרה, כן. אנחנו לא קלויס פרטי. כן. אני הבנתי, זה עמדה מהותית. אנחנו לא קלויס פרטי, לא זאת אומרת, אם הרבנות
לא, היא ראתה שאי אפשר לצרף את כל העולם לדבר הזה. והציטוט המילים, החלטת הרבנות, כן. שכולה היא וצודקת. נכון, נכון, בוודאי, כי הרבנות צריכה להתחשב בכולם. טוב, אז עכשיו אני אומר משהו שלא תכננתי, שהוא קצת חידוש. דברים של הרב שמואל כץ, שהוא חוקר הרבנות הראשית. והיה עסק גדול סביב, אנחנו לקראת יום שחרור ירושלים, כ"ח באייר, והייתה מחשבה שהחרדים יצטרפו לשמחה של שחרור ירושלים, כמו שאנחנו יודעים שהרב ישראל דבליצקי כתב בעד זה, אחר כך טוב. והיה דיון ברבנות הראשית, לקח הרבה זמן, ישבו ודנו בדבר הזה, וכיוון שרצו, באותו כיוון, רצו לצרף את החרדים, אז אמרו, נעשה את זה בראש חודש סיוון. בראש חודש סיוון, בין כה, וזה יהיה קל לחרדים להצטרף. ואז עשו כינוס גדול, שבו הזמינו גם את האדמו"רים, וראשי הישיבות, והרבנים החרדים, להחלטה הזאת. ואף אחד לא הגיע. עכשיו, קודם היה ויכוח גדול. הרב הלוי אמר, אלפי אנשים מחכים שיגידו ביום כ"ח באייר הלל. הרבנים מסביב, הרב ישראלי גם, אמר, לא, אנחנו נעשה את זה בראש חודש סיוון. ואז, כאשר ראו שהם לא באים, הרב ישראלי אמר, טוב, אם ככה, אז כ"ח באייר. אז בעצם כ"ח באייר שאנחנו מציינים את הניצחון הזה בכ"ח באייר, בעצם זה מעשה ידיו של הרב הלוי. זה אמר את זה ביום העצמאות האחרון, הרב שמואל כץ. אז עכשיו תשובה שלו, שרואים איך שהזמן, קריאת המציאות שעכשיו זה זמן של גאולה, משפיעה לא על חידוש ההלכה, אלא איך אומרים את ההלכה לאדם, איך מעודדים אותו לקיים את ההלכה. השאלה הייתה של בחור, רווק, שההורים שלו באמריקה, והוא סטודנט בארץ, וההורים שלו, הם רוצים מאוד שהוא יחזור אליהם לאמריקה, והם היו מבוגרים וככה, והוא מצד שני הוא רצה לעלות לארץ. אז הוא אמר, איש אמו ואביו, הרב הלוי אומר לו, איש אמו ואביו תיראו, ועד שבתותיי תשמורו, צריך לעלות לארץ. אבל פה הוא מסביר לו את החשיבות של יישוב ארץ ישראל. כל ההקדמה הארוכה הזאת באה כדי להכין אותך לקבל ההלכה הפשוטה והברורה שאין עליה חולק, שתקבל אותה בלב שקט. כי כך היא ההלכה, שאין אתה רשאי לשמוע לכל עוריך כאשר רצונה מתנגש עם צו התורה, והלכה פסוקה היא. מי שאמר לו אביו לעבור על דברי תורה, בין שאמר לו לעבור על מצוות עשה או לבטל מצוות עשה, אפילו של דבריהם, הרי זה לא ישמע לו, שנאמר איש אמו ואביו תיראו ואת שבתותיי ישמורו, כולכם חייבים בכבודי. אבל הוא ממשיך, ואתה התבונן, אם בכל מצוות התורה אין הבן רשאי לשמוע לכל אביו כשמצווהו לעבור על אחת מהן, כל שכן וקל וחומר כאשר מצווהו לעבור על מצוות ישיבת ארץ ישראל שהיא שקולה ככל המצוות שבתורה, שבוודאי שאין הוא רשאי לשמוע לאביו. טוב, לא, הוא אומר, אני לא אצטט לך את כל הפוסקים, ובטוחני שאין זה מקרה שבאת אליי בשאלתך דווקא בשבוע הזה שאנו קוראים בתורה ציווי השם לאברהם, לך לך מארצך ומולדתך מבית אביך אל ארץ אשריך. טוב, אבל הוא אומר ככה, טוב, אני אמשיך פה ברצף, אלא והמברשים בשאלה, כי היה ראוי שאומר לו, לך לך מבית אביך בתחילה, ואחר כך מארצך ומולדתך, שכן יציאתו הראשונה תהיה קודם מבית אביו, כמובן מאליו, אלא שהקדוש ברוך הוא דיבר איתו בדרך של הקל הקל תחילה, כי עזיבת ארץ שגר בה אדם שנים רבות קשה היא, וזה מארצך, וכל שכן אם גם נולד בה, מולדתך, וכל שכן, כן יש פרשנות, כמה פרשנות על מולדתך, וכל שכן אם יוצא בגפו ועוזב את בית אביו, שהוא הדבר הקשה מכל, גם לו וגם להוריו. ואין ספק שידע הקדוש ברוך הוא שקשה ביותר על אברהם לעזוב את בית אביו, ומה גם שהדבר נראה רע בעיני הבריות,
ואפילו הדורות הבאים היו מסתכלים על מעשה זה של אברהם בעין רע, משום כך כתבה התורה לפני כן והיה מותר בחרן, כן? אנחנו יודעים מה שרשי אומר לנו. הנה לך איפה ראיה ניצחת וברורה מגופה של תורה לשאלתך, לכן יתחזק ויתעודד וישאר בארץ ישראל, וכתוב לאורך המכתבים רבים לחזק את רוחם. ואז הוא אומר, בתקווה כי תשלח העתק מכתבי זה עליהם, אוסיף בשבילם שורות אחדות. כאשר סיירתי בארצות אמריקה בשליחות הסוכנות היהודית לארץ ישראל, רגיל הייתי לומר להורים שקשה עליהם פרידת בניהם, שצריכים הם להתגבר על צערם ולראות את נסיעת בניהם או חלק מהם לארץ ישראל מסוללי הדרך לעלייתם הם. שהרי במידה שהשתרשו הבנים בגולה, יישאו נשים ויולידו בנים, תקשה עוד יותר על עלייתם ארצה. אך כאשר יאפשרו לבניהם הצעירים לעלות ולהקות שורשים בארץ ישראל, הם עתידים לפתוח את השער לעליית ההורים, כעבור שנים מספר. זה הרי שוב מהסוג הזה, אתה פוסק, תבין שמולך משהו בתנועה. וכדאי יוצר שעה לעומת חיי הקבע הצפויים להם אחר כך בארץ ישראל. ואין ספק שהסיכוי הטוב ביותר לחיסול הגלות ביום מן הימים הוא עליית הבנים הצעירים שקליטתם קלה ביותר. אותם אמרתי, ככה אמרתי אז, ולבסוף הערה כללית. נראה שעל כל השיקולים ההלכתיים צריך להוסיף שיקול ביטחוני כפול. ישיבת חוץ על הארץ הולכת נעשית מיום ליום קשה לישראל, וזה אחד מסממני הגאולה. אז אני פוסק לך את זה עכשיו, בתמונה של הגאולה אני אומר לך את זה. ובמידה, זה לא יומן, ובמידה וגאולת ישראל תתקרב לשיאה, תגבר השנאה לישראל בגלות. מאידך, עלייה לארץ ישראל בתקופתנו אינה סתם קיום מצוות ישיבת ארץ ישראל כפי שהייתה מאז ומתמיד, אלא הצוות היסודות לבניין הדעה של הגאולה העתידה. ואשרי אדם יזכה לעלות ארצה להיות שותף ביצירה נפלאה זו, ועיניו ועינינו תחזנה בגאולת ישראל השלמה במהרה בימינו אמן. אז ממש הוא מכניס את התשובה שלו בתוך ההקשר של הגאולה. זו לא סתם תשובה שבכל הדורות, זו תשובה של דבר ביתו. ההלכה עצמה היא הלכה פשוטה, אבל היא יושבת בתוך הקונטקסט, התשובה בתוך הקונטקסט של קריאת המציאות. אנחנו עכשיו בזמן של גאולה, ולכן יש יותר משמעות להלכה הזאת. אולי הייתי יכול למצוא לך איזה היתרים. לא, אני לא עושה את זה, כי עכשיו אנחנו בזמן של גאולה. אז מה שאנחנו ראינו, שקריאת המציאות בכמה רמות. קריאת המציאות של האדם הזה שצריך את פסק ההלכה, כן? אז חז"ל אומרים לנו, מצב הנפש שלו, איך, מה הוא יעשה עם הפסק הזה? מה הוא יעשה אם נתיר לו? כן, קריאת המציאות הזאת, כן, אם זה דבר חד פעמי או דבר מתמשך. החשבון של איפה נמצאת החברה הזאת, מה אני חושב שיקרה אם אנחנו נפסוק להעיף את השוחט הזה, כן? נסתכל על המציאות הזאת ולפי זה נחליט אם השוחט הזה, השץ הזה יישאר שם או לא. האם המדינה הזאת יכולה להחזיק מעמד? דווקא מן אם נגיד הלל. וכאשר אנחנו אומרים למישהו שיש לו מצווה לעלות לארץ ישראל, קריאת המציאות אומרת תעלה וגם תמשוך את ההורים שלך אחר כך. מה שאולי בדור אחר לא הייתי אומר, גם הורים שלך יבואו אחר כך. אבל עכשיו זה זמן של גאולה, מסוכן מאוד בגלות. תעלה לארץ ישראל כדי שגם ההורים שלך יעלו. בעזרת השם שמצד אחד מזל טוב, מצד שני שהמילים האלה יהיו לאלוהי נשמה. ובעזרת השם שנראה את הגאולה אנחנו מתפללים, ותחזנה עינינו בשובך לציון ברחמים. תחזנה עינינו בשובך לציון זה החזרת השכינה, ואנחנו יודעים שעכשיו אנחנו בשינוי מדרגה, כל אחד מרגיש את זה, שאנחנו ב... מדרגה חדשה, אנחנו לקראת מדרגה חדשה בהוויה שלנו פה בארץ ישראל. אנחנו זה החזרת דחזנו בשובך, שאנחנו חזרנו, אנחנו רואים שחזרנו, אבל בשובך, שנרגיש את בשובך. אבל אנחנו צריכים להתפלל, ואנחנו מרגישים עוד יותר שאנחנו צריכים להתפלל שזה יהיה ברחמים, שאנחנו נראה את זה ברחמים. טוב, בשורות טובות. תודה רבה.